שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה קשר בין מטריצות אלמנטריות למטריצה הפיכה. מטריצה הפיכה כלשהי, לאו דווקא אלמנטרית. בואו נתחיל. תחילה נזכר בנושאים שאנחנו צריכים לשיעור הנוכחי. A מטריצה מסדר n על n ריבועית, אז A נקראת הפיכה אם קיימת B כך ש-AB שווה BA שווה ל-I, ומסמנים את B להיות A מינוס 1. תזכרו את זה, כי היום באמצעות מטריצות אלמנטריות נוכל למצוא קיצור דרך לזה. A הפיכה אם ורק אם הדרגה של A היא n, A הפיכה אם ורק אם היא שקולת שורות למטריצת היחידה I, מכפלה של מטריצות הפיכות היא הפיכה, ומתקיים. A1 כפול כפול AK במינוס 1, עם כל אלה הפיכות, המכפלה הפיכה, וההופכית של המכפלה היא AK במינוס 1 כפול כפול A1 במינוס 1. כלומר, פותחים סוגריים מהסוף להתחלה. וראינו גם לגבי מטריצות אלמנטריות, שאם יש לי פעולה פי על שורות, מטריצה אלמנטרית שמתאימה לפעולה פי, אם ניקח מטריצה A כלשהי, נבצע על השורות שלה את הפעולה פי, שקול לכפול את A מצד שמאל במטריצה האלמנטרית E. ובאותו אופן, אם יש לי מיו פעולה על העמודות, לוקחים את המטריצה האלמנטרית שמתאימה לפעולה על העמודות, וכופלים ב-A מצד ימין. והנה המשפט הראשון שלנו. A מטריצה מסדר L על N, אזי A הפיכה, אם ורק אם, היא מכפלה של מטריצות אלמנטריות. כלומר, מטריצה היא הפיכה, אם ורק אם. אפשר לפרק אותה למכפלה של מלא מטריצות אלמנטריות. בואו נוכיח את המשפט. משפט אם ורק אם, שני כיוונים. כיוון ראשון, נתון שהיא מטריצה הפיכה. אנחנו רוצים להוכיח שאפשר לכתוב את A כמכפלה של מטריצות אלמנטריות. אז שימו לב, אם A הפיכה, ראינו לפי התזכורת שהיא שקולת שורות למטריצת היחידה I. מה זה אומר שקולת שורות? אפשר לקחת את A, לבצע פעולות אלמנטריות ולהגיע בסוף ל-I. אבל רגע, לבצע פעולות אלמנטריות שקול להכפלה במטריצות אלמנטריות מצד שמאל. כלומר, קיימות מטריצות אלמנטריות E1, E2 עד EK, המקיימות. לוקחים את A, מבצעים את הפעולה האלמנטרית הראשונה, כלומר, כופלים ב-E1, מבצעים את הפעולה האלמנטרית השנייה, כלומר, כופלים ב-E2, משמאל כמובן, וככה ממשיכים, כופלים בפעולה, במטריצה האלמנטרית EK-1 של הפעולה EK-1, ובסוף כופלים במטריצה האלמנטרית האחרונה EK, שמתאימה לפעולה האלמנטרית האחרונה פי K. ומה מקבלים בסוף? את I. לקחנו את A. דרגנו ל-I, פירושו, לקחנו את A, כפלנו באלמנטריות משמאל, וקיבלנו בסוף את I. לפי חוק הקיבוץ, כל הסוגריים שאתם רואים פה, אני יכולה למקם כרצוני. מה אני רוצה לעשות? בואו נראה. אני רוצה לשים סוגריים רק בין EK ל-E1. אז מה כתוב פה? יש לי איזושהי מטריצה עם שם מאוד ארוך, EK כפול EK-1, כפול כפול E2 כפול E1, המטריצה הזאת כופלת את A, ובסוף מקבלים את I. מה אני יודעת להגיד על המטריצה EK כפול כפול E1? אני יודעת להגיד שהמטריצה EK כפול EK-1 כפול כפול E1 היא הפיכה. למה? כי היא מכפלה של מטריצות אלמנטריות. מטריצות אלמנטריות הן הפיכות. מכפלה של הפיכות היא הפיכה. לכן, המטריצה האחת הזאת שכופלת את A מצד שמאל, היא מטריצה הפיכה. אם כך, נכפול בהופכית שלה מצד שמאל, ונראה מה אנחנו מקבלים. אז הנה, לקחנו את A, כפלנו באלמנטריות, קיבלנו את I, זו מטריצה הפיכה, נכפול בהופכית שלה מצד שמאל. EK כפול כפול E1 במינוס 1. זאת ההופכית של המטריצה הזאת. אנחנו כופלים משמאל את שני האגפים, הנה שמנו את זה משמאל, והנה שמנו אותה גם באגף ימין משמאל, ומה אנחנו מקבלים? זו מטריצת היחידה. למה? מטריצה כפול ההופכית שלה זה I.
מה יש לנו בצד שני? בצד שני יש לנו את המטריצה EK כפול E2 כפול E1 במינוס 1. זוכרים לפי התזכורת למה זה שווה? נכון, אפשר לפתוח סוגריים מהסוף להתחלה. E1 במינוס 1 עד EK במינוס 1. מהסוף להתחלה. עכשיו בואו נבין מה כתוב כאן. A שווה ל-E1 במינוס 1 כפול E2 במינוס 1 כפול EK במינוס 1. זה מה שקיבלנו. I כפול A זה A, פתחנו סוגריים כפול I, לא צריך את I, וקיבלנו את A כ-E1 במינוס 1 כפול EK במינוס 1. רגע, E1 עד EK מטריצות אלמנטריות. ראינו בשיעור קודם שההופכית של אלמנטרית גם היא אלמנטרית, ולכן כל המטריצות האלה E1 במינוס 1 עד EK במינוס 1 הן כולן מטריצות אלמנטריות. ולכן, מה קיבלנו? קיבלנו את A כמכפלה של מטריצות אלמנטריות, כי כל אחת מהמטריצות האלה הן מטריצות אלמנטריות. עכשיו נראה את הכיוון השני. אני יודעת ש-A היא מכפלה של מטריצות אלמנטריות. מה אני רוצה להוכיח? אני רוצה להוכיח ש-A הפיכה. טוב, אבל זה יהיה ממש פשוט. A היא מכפלה של מטריצות אלמנטריות. מטריצות אלמנטריות הן הפיכות, לכן A היא מכפלה של מטריצות הפיכות. ומה אנחנו יודעים על מכפלה של מטריצות הפיכות? מכפלה של מטריצות הפיכות היא בעצמה הפיכה. זהו, זה מסכם לנו את ההוכחה. ועכשיו שימו לב, כי תכף נעשה דוגמה. כשאני רוצה לכתוב את A כמכפלה של מטריצות אלמנטריות, את מי אני צריכה? אני צריכה את המטריצות האלמנטריות E1, E2 עד EK, צריך למצוא אותן, אבל ב-A מופיעות ההפיכות שלהן, ההופכיות שלהן. כלומר, נמצא את E1, נחשב את ההופכית שלה, נכתוב אותה בצד שמאל. נחשב את E2, נמצא את ההופכית שלה, נכפול מימין ל-E1 במינוס 1 וכן הלאה. זכרו, כי זה מה שאנחנו נעשה עכשיו בדוגמה. אז הנה הדוגמה. אנחנו רוצים לכתוב את A ואת A מינוס 1 כמכפלה של מטריצות אלמנטריות עבור מטריצה A נתונה, ושימו לב, A הפיכה ולכן A מינוס 1 הפיכה. אז גם A מכפלה של אלמנטריות וגם A מינוס 1 מכפלה של אלמנטריות. ואת שתיהן אנחנו רוצים לפרק למכפלה של אלמנטריות. בואו נראה. אז ראינו איך עושים את A. אנחנו ניקח את המטריצה A שזה 1, 2, 3, 4, ודבר ראשון שצריך לעשות זה למצוא את המטריצות האלמנטריות המתאימות. לכן ניקח את A ונדרג לקבלת I. ואז נמצא את הפעולות האלמנטריות שמביאות את A ל-I, ומהן נחשב את המטריצות האלמנטריות המתאימות. אז בואו נתחיל בפעולות. 1, 2, 3, 4, אנחנו רושמים בכל שלב דירוג פעולה אחת כדי לזהות את הפעולה האלמנטרית המתאימה. אז הפעולה הראשונה לאפס את 3 שנמצא כאן, R2 פחות 3 R1, הפעולה הבאה תהיה לאפס את 2, יש לי פה 2 ומינוס 2, אז לפני שאני אהפוך את המינוס 2 ל-1, אני רוצה לאפס את ה-2 שמעליו, לכן אני עושה R1 מקבל R1 ועוד R2, ובסוף אנחנו צריכים עוד את המינוס 2 להפוך ל-1, ולכן R2 יהפוך למינוס חצי R2. זהו, אלה 3 הפעולות שמביאות את A ל-I. יש לנו 3 פעולות אלמנטריות. עכשיו נאתר, נחשב את המטריצות האלמנטריות המתאימות. אנחנו צריכים לחשב את E1 עבור Phi1, E2 עבור Phi2 ו-E3 עבור Phi3. אבל זכרו, בפירוק של A לאלמנטריות הופיעו ההופכיות, לא E1, E1 במינוס 1, לא E2, E2 במינוס 1, לכן נחשב גם את E1 וגם את E1 במינוס 1, וכן הלאה, גם ל-E2 וגם ל-E3. אז הנה החשבונות. ניקח את המטריצה I, כמובן I2, הכל פה מסדר 2. Phi1 הייתה הפעולה, R2 מקבל, R2 פחות 3R1. מי זו המטריצה האלמנטרית E1? קחו את המטריצה הזו ותעשו R2 פחות 3R1, זה 0 פחות 3, 1 פחות 0, מקבלים את המטריצה הזאת. עכשיו נחשב את Phi1 במינוס 1. מי זה Phi1 במינוס 1?
אם עשינו R2 פחות 3R1, עכשיו נעשה R2 ועוד 3R1. פעולה הפוכה, מטריצה הופכית, זוכרים? זה היה בשיעור שעבר. אז אנחנו מקבלים את המטריצה E1 במינוס 1 שכתובה פה. עכשיו נעשה את אותו דבר עבור הפעולה השנייה והפעולה השלישית. הנה פי 2. R1 מקבל R1 ועוד R2. ניקח את אותה מטריצה I שכתובה פה, ונבצע R2 ועוד מה זה היה? R1 ועוד R2. R1 ועוד R2. 1 ועוד 0, 0 ועוד 1. הנה. שורה שנייה כמובן לא שינינו, עשינו רק פעולה אחת. עכשיו נחשב את פי 2 במינוס 1. אם עשינו R1 ועוד R2, נעשה R1 פחות R2. פי 2 במינוס 1 זה R1 פחות R2, והנה E2 במינוס 1, זו ההופכית של E2. והפעולה השלישית והאחרונה, היה לנו פי 3, R2 מקבל מינוס חצי R2, זאת המטריצה E3, וכמובן, מה יהיה E3 במינוס 1? כפלנו במינוס חצי, צריך לחלק במינוס חצי. מה זה לחלק במינוס חצי? לכפול במינוס 2. ולכן יש לנו R2 מקבל מינוס פעמיים R2, והנה E3 במינוס 1. זהו, סיימנו את כל ההכנות. עכשיו אפשר לכתוב את A כמכפלה של אלמנטריות. זוכרים איך זה הופיע בהוכחה? A שווה ל-E1 במינוס 1, E2 במינוס 1 וכן הלאה. לא את המקוריות, את ההופכיות של המקוריות. זה מה שאנחנו צריכים. ולכן A שווה ל-E1 במינוס 1 כפול E2 במינוס 1 כפול E3 במינוס 1. המטריצות רשומות לנו פה, נרשום אותם בסדר המתאים וסיימנו. כלומר, מה יש לי כאן? 3 מטריצות אלמנטריות, שאם נכפול את שלושתן ביחד, נקבל בסוף את המטריצה A. כתבנו את A כמכפלה של אלמנטריות, כאילו פירוק לגורמים. פירקנו את A לגורמים של מטריצות אלמנטריות. עכשיו אנחנו רוצים גם את A מינוס 1. איך נעשה את זה? זה לא הופיע לנו במהלך ההוכחה. אין לי את הנוסחה. נצטרך לחשב את הנוסחה עבור A מינוס 1. בואו נעשה את זה. ראינו שכשלוקחים את A ומבצעים פעולות אלמנטריות E1, E2 עד EK, בסוף מקבלים את המטריצה I. עכשיו אני רוצה את A מינוס 1. בשוויון הזה לא מופיע A מינוס 1. מה נעשה? ברור, נכפול ב-A מינוס 1. מאיזה כיוון? אם אני רוצה להיפטר מ-A, אני צריכה לכפול מימין. אז נכפול את שני האגפים ב-A מינוס 1 מימין. שימו לב, כל פעם שכופלים במטריצות, חובה לציין מאיזה כיוון. אני מאוד מקפידה על זה. אז אנחנו כופלים מימין ב-A מינוס 1, מה מקבלים? מה שהיה לנו ומתווסף A מינוס 1, וגם כאן מתווסף A מינוס 1 מצד ימין. עכשיו שימו לב. A כפול A מינוס 1 זה I, לא צריך לכתוב. I כפול A מינוס 1 זה A מינוס 1, תראו מה קיבלנו. A מינוס 1 שווה ל-EK כפול EK מינוס 1 כפול E1. ומה ה-EK עד E1? מה המטריצות האלה? נכון, אלה מטריצות אלמנטריות. כלומר, הנה הנוסחה עבור A מינוס 1. A מינוס 1 שווה לא להופכיות, לאלמנטריות המקוריות. אבל מה? צריך לכתוב אותם מהסוף להתחלה. EK מופיע בצד שמאל, ו-E1 מופיע בצד ימין. טוב, את זה כבר חישבנו, את זה כבר יש לנו. בואו נכתוב. A מינוס 1 שווה, E3 כפול E2 כפול E1. מהן המטריצות? ראינו אותם מקודם. הנה E3, הנה E2, והנה E1. פירקנו גם את A מינוס 1 למכפלה של אלמנטריות. הנה עוד דוגמה. הוכיחו את האלגוריתם לחישוב ההופכית באמצעות מטריצות אלמנטריות. זוכרים? בזמנו היה לנו הוכחה מאוד ארוכה ומאוד כבדה. לחשב את A מינוס 1. איך עשינו את זה? לקחנו את A, הצמדנו את I ודרגנו. כש-A הפכה ל-I, I הפכה ל-A מינוס 1. ההוכחה הייתה מאוד ארוכה, וכפלנו מטריצות ושורות ועמודות ומשוואות. בואו תראו איך באמצעות מטריצות אלמנטריות אנחנו עושים את זה ב2-3 שורות. בואו נצא לדרך.
A הפיכה, אם ורק אם היא שקולת שורות למטריצה I. זה כבר אמרנו וראינו. מה המשמעות של זה? כבר ראינו גם את זה. קיימות מטריצות אלמנטריות E1 עד K, כך שלוקחים את A, מבצעים את הפעולות האלמנטריות, כלומר, כופלים באלמנטריות המתאימות, מקבלים את I. עכשיו תסתכלו. כל זה קורה הרי אם ורק אם A הפיכה. כלומר, יש לי בכיס את A מינוס 1. קיימת מטריצה כזו. בואו נכפול משני הכיוונים. מאיזה צד אנחנו כופלים? מימין. אנחנו רוצים להעמיד את A מינוס 1 ליד A. והנה מה מקבלים. כל מה שהיה והתווסף A מינוס 1, מה שהיה והתווסף A מינוס 1. A כפולי מינוס 1 זה I, לא חייבים לכתוב. נכון, אבל בואו נשאיר את I. I כפולי מינוס 1 זה A מינוס 1. אפשר להשאיר את I, נכון, אבל אני לא רוצה. כאן אני רוצה את I, השארתי, כאן אני לא צריכה את I, לא השארתי. ועכשיו תראו מה כתוב כאן. מה שכתוב כאן, לפי חוק הקיבוץ, אני יכולה את הסוגריים האלה לכתוב קצת אחרת. מה כתוב כאן? שימו לב, קחו את I, בצעו את הפעולה E1, אחרי זה את הפעולה E2, אחרי זה את הפעולה EK, כי כפלנו במטריצות האלמנטריות המתאימות, ומה נקבל בסוף? את A מינוס 1. שוב, אם אנחנו ניקח את I ונבצע על I את אותן הפעולות שביצענו על A לקבלת I, נקבל בסוף את A מינוס 1. שימו לב, הנה אותן פעולות בדיוק, באותו סדר בדיוק. כאן ביצענו על A, וכאן את אותן פעולות בדיוק ביצענו על I. מה קיבלנו בסוף התהליך פה? את I. ומה קיבלנו בסוף התהליך פה? את A מינוס 1. וזה האלגוריתם. הפעולות שמביאות את A ל-I, אותן פעולות באותו סדר מביאות את I ל-A מינוס 1. ושתי השורות האלה מוכיחות את האלגוריתם למציאת A מינוס 1. הנה עוד משפט. זוכרים מה זה מטריצה הפיכה? קיימת B, כך ש-AB שווה BA שווה ל-I. גם ראינו למה חשוב להקפיד AB שווה BA שווה ל-I. בגלל המטריצות הלא ריבועיות שעושות שם בלגן עם הפיכות חד צדדית שאנחנו לא רוצים. אבל רגע, תראו מה אומר המשפט הזה. יש לי A מטריצה ריבועית. אם אני יודעת שקיימת B ריבועית, כך ש-AB שווה ל-I, זהו, סיימנו. A הפיכה ו-B ההופכית שלה. במטריצות ריבועיות מספיק למצוא הופכים מימין וגמרנו. המטריצה אוטומטית הפיכה וההופכים מימין זו ההופכית של A. זה A מינוס 1. וואו, חסכים המון עבודה. בואו נראה למה זה נכון. אני יודעת שקיימת B, כך ש-A כפול B שווה ל-I. אנחנו רוצים להוכיח ש-A היא הפיכה, וגם ש-B זו באמת A מינוס 1. איך נוכיח את זה? בואו נניח בשלילה ש-A לא הפיכה. יש לי מטריצה ריבועית, או שהיא הפיכה, או שהיא לא. אני רוצה להוכיח שהיא הפיכה, אני אניח שהיא לא הפיכה. מה זה אומר שהיא לא הפיכה? שהדרגה שלה קטנה ממש מ-N. זוכרים? הפיכה, אם ורק אם הדרגה היא N. לא הפיכה, הדרגה קטנה מ-N. מה המשמעות? המשמעות של מטריצה מדרגה קטנה מ-N אומר שהיא שקולת שורות למטריצה קנונית C, שמה יש בקנונית? שורת אפסים. כי הדרגה קטנה מ-N, ולכן מספר השורות בצורה המדורגת או הקנונית לא שווה ל-N, אז יש לי שורת אפסים. לפחות אחת כמובן, יכול להיות שיש יותר, אבל לפחות אחת. הדרגה קטנה מ-N אנחנו לא יודעים כמה. טוב, מה המשמעות ש-A שקולת שורות למטריצה C עם שורות אפסים? זה אומר שקיימות מטריצות אלמנטריות E1, E2 עד EK, כך שלוקחים את A, מבצעים את הפעולות, כלומר כופלים במטריצות האלמנטריות המתאימות, ובסוף מקבלים את C.
כש-A הפיכה אנחנו מקבלים את I, כש-A לא הפיכה אנחנו מקבלים C עם שורת אפסים לפחות אחת. עכשיו נכפול את שני האגפים במטריצה B. לא ב-A-1, אין לי A-1, אני רוצה להוכיח ש-A הפיכה, אז עדיין אין לי את A-1. מה כן יש לי? יש לי B, ואני יודעת ש-AB שווה ל-I, ולכן במה נכפול? נכפול ב-B מצד ימין, נביא את B ליד A. מה אנחנו מקבלים? מה שהיה לנו כפול B ו-C כפול B. טוב, למה שווה? זה מה שקיבלנו אחרי שכפלנו ב-B. יש לי EK כפול E1 כפול AB שווה ל-CB. רגע, למה שווה AB? AB שווה ל-I. ולכן, לא צריך לכתוב את I. קיבלנו ש-E1 כפול E2 כפול EK שווה ל-C כפול B. בואו ניתן לזה קצת שמות, שיהיה נוח, נסמן את המטריצה הזאת באגף שמאל, נקרא לה P, ואנחנו מקבלים P שווה ל-C כפול B. עכשיו נראה מה יש בכל אגף. אני יודעת שהמטריצה P היא הפיכה. למה? מכפלה של אלמנטריות. P הפיכה אם ורק אם היא מכפלה של אלמנטריות. P מכפלה של אלמנטריות היא הפיכה. רגע, אז מה הדרגה של P אם היא הפיכה? N. בואו נראה מה יש בצד ימין. בצד ימין יש לי C כפול B. אבל זכרו, במטריצה C יש שורת אפסים. אז מה יש לי במטריצה C כפול B? גם שם יש שורת אפסים. תחשבו על השורה האחרונה של המטריצה CB. לכן, C כפול B פירושו שהשורה האחרונה של CB היא 0 שורה ראשונה ועוד 0 שורה שנייה ועוד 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 0 שורה אחרונה. לכן השורה האחרונה של CB היא שורת אפסים. לכן, מה הדרגה של CB? בוודאי, קטנה מ-N. אז יש לי בצד אחד מטריצה מדרגה N, בצד השני מטריצה מדרגה קטנה מ-N. טוב, זה קצת בעייתי. אם כך, קיבלנו סתירה. ולכן אין מצב שהמטריצה A לא הפיכה. היא חייבת להיות הפיכה, אחרת הגענו לסתירה. אז A הפיכה. מה זה אומר לי? שכן יש בעולם הזה מטריצה שקוראים לה A-1. טוב, אבל אני יודעת ש-AB שווה ל-I, ועכשיו אני יודעת שיש לי A-1. אז בואו נצמיד את A-1 ל-A, כלומר נכפול את השוויון ב-A-1 מצד שמאל. מה נקבל? כמובן, A-1 עם A זה I, מתבטל, נשארנו רק עם B, I כפול A-1 זה A-1, ולמה שווה B? A-1. זהו, ברגע ש-AB שווה ל-I, מוכרח להתקיים ש-A הפיכה, וההופכית שלה זה אותה מטריצה B שקיימה AB שווה ל-I, וסיימנו. אז במטריצות ריבועיות מספיק לי הופכי ימני ואני מסודרת. כמובן שכל זה היה עובד גם אם הופכים מצד שמאל, אבל אנחנו לוקחים את ההופכי ימני ומסתפקים בזה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.